אז הצילופי הראשון שהייתי זה היה בפעילים רביבים גם באזור כאן, והאמת שזה היה השוק הראשוני שלי אחרי שהייתי שנים בגואה ובאתי לארץ ולא הייתי מבלה כל כך במסיבות, וכאן זה היה, הם הדהימו אותי בסט של כל הפסקול של האירוע עצמו מההתחלה עד הסוף, ואני אוהב לבוא מההתחלה עד הסוף. הוא היה פשוט טילים, חד, משובח, סאונד שאין מה להשתוות אליו בכלל. זהו, אחרי זה היה בגלבוע, גם מקום, איך הם מצאו את העיירת האגדה הזאת שם. הנה אנחנו פה. ומי שרואה אותנו בפייסבוק עכשיו, תגיעו לבוק, כדאי לכם להיות בהיסטוריה. ראשונה לצילופיבה, אם אני לא טועה, נראה לי שאני לא טועה, ואני שמח מאוד להיות פה. אנחנו הולכים לשמוע הרבה מהאלבום החדש, ועוד מעט יצא, בעיקר. יהיו גם קטעים מהאלבום הקודם, מהליטל פורסט. תהנו. Yeah, just arrived this morning, spent some time in Tel Aviv on the beach, just hanging out, it's been very nice, met some really nice people, he brought us to the festival, and here we are now, ready to play in a few hours, and yeah, looking forward to it, it's like good vibes, and good party.
child, I could walk on the ceiling. I'd butterfly up on the walls, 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 walls. As a child, I could walk on the ceiling.